כבוד הנשיא, הגברת מיכל הרצוג, עמיתיי הנכבדים וקהל יקר, יקר מאוד. הכן ממנו באת הוא שיכריע את גובה מעופך, אמרה משוררת ידועה. לא בכדי היה הפסוק אשא עיניי אל ההרים בגרסת חז"ל לאשא עיניי אל ההורים, אל הבית ובית החינוך מהם צמחת. אריה סימון זיכרונו לברכה, שממנו למדתי הרבה, מחנך דגול מבן שמן, לימד אותנו שחינוך הוא מפעלו של היחיד, והוסיף והדגיש של יחידים רבים. והדבר הזה נכון במיוחד למעמד הזה, שיחידים רבים מכל מעגלי חיינו הם חלק בלתי נפרד ממנו. דברים אלה אני מתרגש לשאת בשם עמיתיי המכובדים, שגם ירשו לי לעשות כך. תת-אלוף במילואים פנחס בוכריס, שכולנו חבים לו חוב עצום על תרומתו לביטחוננו, זה כבר נאמר, ובמיוחד בצמתי הכרעה ופעולה גורליים מאוד. הדוקטור דליה פדילה, שעבורה, ואני מצטט, המהפכה הפמיניסטית היא המנוע של המהפכה ההומניסטית, משפט שממצא אולי באופן המזוקק ביותר את העשייה פורצת הדרך שלך לקדמה ולשינוי. מר מייקל סיגל, מראשי הקהילה היהודית המפוארת והקרובה מאוד לליבי של קליבלנד, אוהיו, המגלם באישיותו ובמנהיגותו מעוררת ההשראה את השותפות והקשר האמיץ בין יהדות ארצות הברית לישראל. ואחרונה ויקרה, המשוררת רחל שפירא, ששירתה המופלאה נגעה ונוגעת במעמקים הרגשיים של כולנו, ואני יודע שהיסודות שלה הם גם בחינוך, ומוקיר זאת מאוד. ובהקשר זה, החיבור לזה, הרשו לי סיפור קטן מהעולם שלי. ילד בן 6, נכד לסבא יהודי, הגיע אלינו בדרך, לא דרך, לכפר הנוער שניהלתי הרבה שנים, מבית יתומים נידח במזרח אירופה, בזכות עבודת הקודש של ארגון נתיב. לימים, לאחר שסיים שירות חובה לתפארת, והחל בלימודים אקדמיים, תהיתי יחד איתו, מתי חל בו השינוי? מה הייתה נקודת המפנה לאחר שחווה עולם נטול חמלה כפעוט חסר ישע? זה קרה מוקדם מאוד, חיים, הוא אמר לי. כששמעתי אתכם שרים, ילדים מבוגרים שרים ביחד, ובשמחה. לא הבנתי מילה לא הבנתי, אבל הלב שלי אמר לי, רעים הם לא יכולים להיות. רעים לא שרים ככה. החוויה המתקנת של הילד הקטן והפגוע, בסביבת חינוך עוטפת, התרימה אצלו תמונת עולם על אנושות טובה. לפי תפיסת החינוך של תנועת דרך כפר, הטמעה השיטתית של תמונת עולם בריאה בילד היא הבסיס לבגרות בריאה ובסופו של יום לחברה אזרחית בריאה. הוגי חינוך חשובים מייחסים את התגברות האלימות, צרות האופקים והדרת האחר לוויתור על הממד האנושי והאוניברסלי בחינוך. האדם, כתב צ'רניחובסקי, אינו אלא קרקע ארץ קטנה, ועל כן נדרשת סביבת החינוך של כל ילד להיות קרקע ארץ קטנה, להיות תבנית מוקטנת של חברה עתידית מתוקנת. בניית סביבות חינוך כאלה, זו השליחות של חבריי שנמצאים כאן ורבים אחרים, בתנועת החינוך שאנחנו קוראים לה דרך כפר. מהפכות צומחות מלמטה, ויש גם שהשוליים משפיעים על המרכז. אלפי מחנכים בפריפריה החברתית והגיאוגרפית של ישראל, יהודים וערבים, חילונים, דתיים וחרדים, כבר בחרו בדרך הזאת. מחנכות ומחנכים אלה הם נושאי בשורה על חברה אזרחית מתוקנת, בעלת אופק ערכי משותף. בכפר הנוער ימין עוד, שבו ביליתי כ-30 שנה מחיי, תלוי עד היום צילום מוגדל של טקס הנחת אבן הפינה משנת 1953. בצילום מופיעים דוד בן גוריון,
הרב הראשי הרצוג, ולצידם לורנה וינגייט, אלמנת הידיד. היא הביאה איתה לאירוע ברכה מווינסטון צ'רצ'יל. ובברכה נאמר, על כפר זה המנציח את הידיד לגדל נוער ברוח הייעוד הנשגב של מדינת ישראל, צ'רצ'יל. לטעמי, באותה שנה בדיוק, ניסחה הכנסת, כנסת ישראל, את הייעוד הנשגב הזה בצורה מזוקקת, בפתיח לחוק החינוך הממלכתי תשי"ג, שם נאמר כי מטרת החינוך היא, וככה זה פותח, לחנך אדם להיות אוהב אדם. מימוש מטרה זו נדרש אז, נדרש היום וידרש תמיד, כדי להבטיח את חוסנה של החברה והמדינה מול כל איום פנימי או חיצוני. מוסד הנשיאות מזוהה עם ערכי הליבה של המדינה, ערכים שנוסחו בבהירות במגילת העצמאות. בשם עמיתיי אני מודה לך שוב כבוד הנשיא ולוועדה הבוחרת המאתרת של האיתור על ההכרה בתרומתנו, כל אחת ואחד מאיתנו בכישרונו וביכולותיו לממש את הערכים האלה. ופה אני מרשה לעצמי להעביר מסר מחברי ושותפי היקר לדרך, חיים רובוביץ', איש שחייו שזורים עשייה בביטחון ובחינוך, שביקש ממני למסור לך כבוד הנשיא את המסר הבא. מקום המדינה ועד היום לא היה נשיא בישראל שעל כתפיו הונחה אחריות כה כבדה לשמירת ערך הממלכתיות. אנחנו האזרחים סומכים עליך ונעמוד מאחוריך מול אתגר זה. תודה לך כבוד הנשיא, תודה לבית הנשיא על האירוח המופתי, ברוכים תהיו כולכם ותחי מדינת ישראל.